בסרטון הבא נדגים איך להשתמש בבלון החמצן של יד שרה בצורה יעילה, פשוטה ובטוחה. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. בלון החמצן של יד שרה מיועד לאנשים המתקשים בנשימה. אך לפני הכל, חשוב לוודא מהי כמות החמצן המדויקת שעליכם לצרוך. שעון סטנדרטי מתאים למשתמש הזקוק לכמות חמצן של מעל ליטר אחד לדקה. שעון המיועד לתינוקות מתאים למשתמש הזקוק לכמות חמצן של מתחת לליטר אחד לדקה. ועכשיו נעבור להדגמה. נכניס את השעון וסט לראש המרובע שבחלק העליון של הבלון, באופן ששתי הבליטות שבשעון ייכנסו לחורים שבראש המרובע. נסגור היטב את ההברגה ונוודא שהווסת נמצא במצב אפס. נפתח את ברז הבלון חצי סיבוב נגד כיוון מחוגי השעון. פתיחת הברז מזיזה את המחוג. נבדוק שהמחוג נמצא בתחום הירוק, המראה שהבלון מלא. נחבר את משקפי החמצן לפתח יציאת החמצן הנמצא בשעון. בעזרת הווסת נקבע את מספר הליטרים הדרוש. חשוב מאוד, את הווסת יש לפתוח רק לאחר שברז הבלון פתוח. ניתן להוסיף בקבוק הרטבה ומים סטריליים לשם נוחות, אך חשוב להבין שלא מדובר בציוד חיוני. ועכשיו לכמה הוראות בטיחות בסיסיות. אין לפתוח את ברז הבלון לפני חיבור השעון. בתום השימוש יש להקפיד לסגור את ברז הבלון. בפתיחת ברז הבלון אין להרכין את הראש מעל הבלון, אלא לעמוד לצידו. יש לוודא שאטם השעון תקין ושאין חלילה דליפה של חמצן. ובמקרה של דליפה יש להחליף במיידית את השעון. בנוסף, יש להרחיק את הבלון ממקור חום. וכן, אין לטפל בבלון בידיים עם חומר שומני כדוגמת קרם ידיים, אוכל שומני וכדומה. לסיום, נראה לכם את הציוד הנלווה. חלקו חיוני, כמו שעון ומשקפי חמצן, וחלקו אינו חובה, כמו בקבוק הרטבה, מים סטרילים, מחבר שחור, עגלת נסיעה לבלון, ומתקן לנסיעת בלון המתחבר לכיסא גלגלים סטנדרטי בלבד. את המתקן ניתן להזמין במוקד שירות הלקוחות של יד שרה, כוכבית 6444. זה הכל. אפשר לנשום לרווחה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.